עוברים לטראמפ, האם בתוך חודשיים הוא יפרסם מתווה למסע ומתן עם הפלסטינים? כך מסתמן, טראמפ מרגיש שהוא מיצה כבר את סבב השיחות המקדימות של השליחים שלו עם נתניהו ועם אבו מאזן, הוא רוצה לעבור לשלב הבא, לגבש איזשהו מתווה לתחילת מסע ומתן בין הצדדים. הוא אמור לפרסם את המתווה הזה כבר בתחילת 2018, כלומר בעוד חודשיים, אולי שלושה חודשים, כאשר המתווה יהיה מבוסס על פתרון שתי המדינות. התבטאות שעד עכשיו לא שמענו מטראמפ, פתרון שתי המדינות, אבל הוא יהיה ככל הנראה חלק מאותו מתווה שהוא בונה כרגע עם קושנר ועם ג'ייסון גרינבלט, שליחו לאזור. ואבו מאזן היום מדבר בין היתר גם על הסוגיה הזאת, בואו נשמע. نعملوا مع حكومة الرئيس ترامب والقوى الدولية المعنية من أجل التوصل إلى اتفاق سلام وفي هذا المقام فإننا نجدد الدعوة للدول التي تؤمن بحل الدولتين أن تعترف بالدولتين معا وليس بدولة واحدة وسنطالب بالحقوق المتساوية لسكان فلسطين التاريخية إذا لم يتم تحقيق حل الدولتين.